לו. אם יש לו ספקות אחי שיעשה רוורס. עוד, פתח. אתה אחורה, יעשה כננת. לא, הנה, הוא עושה תוך כדי, נדמה לי פעם ראשונה שלו, אז הוא מתרגל. איזה כבל לייט. זה דר אחי, מה אתה... יפה. הגלגלים לפני. תמתח כננת, יפה, בדיוק ככה. איזה יופי. תעזור עם הכננת, תעזר עם הכננת. לא, עם הכננת מה שווה? מה שווה? תעזר בה. היא לא נכנסת. יפה. יפה. עמוד אתה תעמוד. לא פולגן. יפה. תפתח את הכננת, קודם תפתח. תלחץ לי בכננת, הקדימה למטה, יעזור לך. יעזור לו, ילחץ לי בגלגלים למטה. עומרי, אתה מצלם? יפה, תוך כדי, כן. תוך כדי ותן גז, תוך כדי אתה מגלגל. תגלול ותן גז. תגלול אותה. זה לא הייתי מתאפס בזה, זה מתאפס עליתי כאלה, אחי, 2.5 דקות סרטון, סע. יפה. זהו, עצור פה.